היי, אני אלן הנימר, בת 18 מטבריה. אני עוזרת במאפייה הקולינרית של הוריי מאז גיל 13. כיום, לא רק שאני עוזרת, אני גם יוצאת עם הוריי לאירועים של הזמנות, דברים מדהימים. את רוב זמני אני מבלה במאפייה, ובחופשים אני מתנדבת בקייטנות לילדים שנערכים 3 פעמים בשנה. אני מטיילת ומבקרת בכל מיני מקומות מעניינים וקדושים בארץ ובעולם. בפעם האחרונה הייתי בפולין, ושם גם השתתפתי ביום הנוער הבינלאומי. אני עושה קמפינג בארץ ובחו"ל. הקמפינג שעשיתי בחו"ל נקרא קמינו בסנטיאגו, מפורטו ועד סנטיאגו, שזה 250 קילומטר ב10 ימים. זו הייתה חוויה מדהימה ורוחנית. אני תמיד אתן מעצמי כמה שיותר, גם אם זה בא על חשבוני. ואלחם על האנשים שאני אוהבת, גם אם חוות דעתי מצידם דחויה. אני אהיה מאוד גאה להיות מיס פרוגרס. אם תבחרו בי, אצליח לממש את הפרויקט ולקדם את הזכות שאליה התחברתי, שהיא זכויות האדם, שהן בעצם זכויות טבעיות שמגיעות לאדם מהרגע שהוא נולד. מגיע לי להיות מיס פרוגרס, מכיוון שלא רק הוכיח לעצמי, אלא גם לכם, למדינה ולעולם, עד כמה ישראליות יכולות להיות תורמות לחברה ומתחשבות במעשה האנוש. תודה רבה.